Hey. שתי חטפות חובות יהיה לו בן שני כצותיו ובכפיו, וחשב עבודתו אשר עליו כמעשהו ממנו יהיה זהב, תכלת, ארגמן, תולעת שנים ושש מושזר, ולקחת את שתי אבני שוהם ופיתחת עליהם שמות בני ישראל, שישה משמותם על האבן האחת, ואת שמות השישה הנותרים על האבן השנית כתולדותם. מעשה חרש אבן פיתוחי חותם תפתח את שתי האבנים על שמות בני ישראל, מוסבות משבצות זהב תעשה אותם. ושמת את שתי האבנים על כתפות האפוד אבני זיכרון לבני ישראל, נשא אהרון את שמותם לפני אדוני על שתי חטפיו לזיכרון. כלומר, זה קודם כל דבר אחד שהוא האפוד. האפוד הוא סוג של סינור בעצם. סינור שמתחיל מאוד גבוה, זה לא חצי סינור, כן? נגיד, ניקח חצאית, בסדר? ונרים את החצאית, נרים את החצאית עד הלב ועד הרצפה. כלומר, נעריך מין חצאית מאוד ארוכה, חצאית בגלל שזה פשוט סינור כזה, סוג של סינור, שעוטף את הכהן 360 מעלות. כלומר, איזשהו, לא חלוק, חצאית כזאת שמתחילה מפה, מסתיימת ברצפה, כן, עד כפות הרגליים, ומקיפה את כל ה-360 מעלות. החצאית הזאת מחוברת אל הכהן, כלומר, הכהן לובש את זה, עם שתי כנפיות. שתי כתפיות. סוג, מין סינור כזה, כן, שתי כתפיות. כן, כן, סוג, כן, אבל זה לא שלייקס, זה לא שלייקס מחוץ לבגן, אלא זה שלייקס תפורים עם הבגן. כלומר, זה חלק אחד עם הבגן. כן, זה חלק אחד עם הבגן, תפור ביחד. כן, סוג של סרפן כזה. כן, סוג של סרפן כזה, אבל סרפן לא עם איזושהי פרונט וחצאית, אלא בעצם מקיף את הכהן מכל הצדדים שלו, כן? מפה ולמטה, חצאית 360 מעלות עם שתי כתפיות כאלה שרקומות, תפורות יחד עם ה... זה בעצם האפוד. כאשר על האפוד עצמו נמצאות שתי אבנים שמשובצות בתוך משבצות זהב, שתי אבנים על הכתפות האפוד האלה, על הכתפיות האלה, כן? שתי... לא על הכתף, אלא בפרונט, כן? בפרונט למעלה, עם שמות שבטי ישראל. עכשיו השאלה היא מה בדיוק היה כתוב שם, יש טיפה מחלוקת, אבל הרעיון הוא שכתובים שם כל שמות השבטים, שמות השבטים, פלוס המשפט כל אלה שבטי ישראל, ויכול להיות שהיה כתוב שם גם אברהם, יצחק ויעקב. כלומר, זה היה השמות, כן? כלומר, כביכול, הכהן הגדול מסתובב עם את מי אני מייצג. נגיד ככה, את בני אברהם, יצחק ויעקב, כל השבטים, כל אלה שבטי ישראל. כן, להשלים את כל האותיות, כן? כן, אז זה האפוד. על האפוד מתלבש בגד כהונה נוסף. כלומר, אל האפוד הזה, משתי כתפיות האפוד, יוצאות שרשראות, שהשרשראות מחוברות לבגד הבא, שנקרא חושן, שהוא הרבה יותר קטן, הרבה יותר קטן מה... כתוב על שתי האבנים האלה, לא, על שתי האבנים, על שתי האבנים. אברהם, יצחק, יעקב, כן, ראובן, שמעון, לוי, יהודה. רגע, זה האפוד, האפוד הוא בד, אפוד בד, יש פה הוראות בדיוק על מה לרקום. עכשיו אני מגיע לחושן. אבנים? שתי אבנים, אבן אחת פה, אבן אחת פה. שתיים כאן. יש כל מיני, יש בחזל תיאורים כאלה ואחרים. רואים את זה? רואים את זה, בטח רואים את זה. זה על הכתפיים, זה על הכתפיות האלה. רואים את זה, נכון? מתחת לשתי האבנים יש שתי לולאות, מהלולאות האלה יוצאת שרשרת. זהו. יש תמונה. כן, יש, אפשר למצוא. כן? יש. בכל, כן. תעשו בגוגל, תמצאו את התמונה. יש לי חומש עוברת שבסוף יש את כל... כן, נכון, נכון, חומש קורן. כן, כן, היה פעם ספר שכן שהוציאו, כן, תלמיד המשכן, הכל יש. אוקיי, השלב הבא, ועשית חושן משפט, מעשה חושב, כמעשה אפוד תעשינו,
כלומר, חושן המשפט עשוי כמעשה אפוד. דהיינו, אותו חומר בלשון שלנו. כמו שהחומר של האפוד הוא רקום עם איקס חוטים שנאמרו לפני כן, חוט כזה, חוט כזה, חוט כזה, חוט כזה, תעשה רקמה ותעשה את האפוד, אותו חומר כמעשה אפוד נעשה גם חושן משפט. אבל הוא הרבה יותר קטן, הרבה יותר קטן, רבוע יהיה, כלומר הוא בעצם, המילה רבוע פה, הכוונה היא שהוא בעצם סוג של מלבן, איך אנחנו נראה, רבוע יהיה כפול, כפול, כלומר שאתה מקפל אותו, כן? כפול, כאן זה כתוב בכף, לא כפול, נקוף, כפול, כן? ההפך מכפול זה פשוט, פשוט זה פתוח, כפול זה סגור. לכן כשאנחנו אומרים פשוטו של מקרא, הכוונה היא שאנחנו פותחים את הפסוק ופושטים אותו, כן? אז יש פשוט ויש כפול. אז הוא בעצם סוג של מלבן, שכשהוא נכפל, אתה מקבל ריבוע. מלבן כזה, קפלים אותו, נהיה ריבוע. מה קורה כאן? תעשהו כמעשה אפוד, זהב, תחלת ארגמן תולעת שני, ושש מוסר, רבוע יהיה כפול, זרת אורכו וזרת רוחבו, כלומר קטן, סנטימטרים בודדים, ומילתה בו מילואות אבן, ארבעה טורים. כלומר, על הריבוע הזה, שבעצם יושב על חזה הכהן, עם שתי שרשראות שמחברות אותו לכתפיות, ושתי שרשראות שמחברות אותו לאפוד. כלומר, על האפוד בעצם מחוברות, בשתי שרשראות מפה ושתי שרשראות מפה, עם לולאות, מחובר ריבוע. הריבוע הזה מכיל 12 אבנים, עם שמות בני ישראל עליהם. ומילתה בו מילואת אבן, כן? הטור אודם פיתדה וברקת, כן? ראובן, שמעון ולוי. הטור השני נופך ספיר ויעלום. הטור השלישי לשם שבו ואחלמה. הטור הרביעי תרשיש שועם ויושפה, כן? שזה האבן של בנימין. משובצים זהב יהיו במילואותם. כלומר, אתה עושה מין טבלה כזאת קטנה של 12 משבצות זהב, וכל משבצת ממולאת עם אבן אחת, וזה בעצם יושב על חושן, זה בעצם החושן. והאבנים תהיינה על שמות בני ישראל, 12 על שמותם. עכשיו, זה מקופל, זה בד, נכון? זה בד, רקום עם 12, מחוברות אליו 12 משבצות זהב עם 12 אבנים, הבד הזה הוא מקופל, נגיד, יותר נכון, מקופל ככה, כדי שיראו את האבנים. נגיד, הוא לא מקופל ככה, שיחסה אליו, מקופל ככה. עכשיו, מה יש בכיפול? מה יש שם בפנים? אז בפנים כתוב, אני מדלג, ונתתה אל חושן המשפט, עכשיו, מה הרעיון? אז יש פה גם רעיון שעומד, ונשא אהרון את שמות בני ישראל בחושן המשפט, כלומר, כאשר הוא עובד את עבודתו, הכהן הגדול, הוא נושא את כל שמות בני ישראל, כאן למעלה, גם על החזה, על ליבו, על ליבו, כאן, כן? בבואו אל הקודש לזיכרון לפני השם תמיד. המילה זיכרון, בתנך כולו, המילה זיכרון פירושה משפט. כל, איך נקרא ראש שנה? יום הזיכרון? כל, זיכרון זה משפט. זיכרון זה לא ממורי, אלא זיכרון זה משפט. ובריאות, בואי זכרו, נכון, אנחנו ככה מתבטאים. גם לכן, כשאנחנו נקרא בתנך, שבממשלות דוד ושלמה יש תפקיד שנקרא יהושפט בן החילוד, מזכיר, כן? מזכיר זה לא אחד שמזכיר לכל השרים את מה שהם שכחו, אלא מזכיר, הכוונה היא שר המשפטים, כן? למשל, עוד חודש, פחות מחודש, נכון? נקרא שאחשוורוש בהיסטריה שלו לא ישן כל הלילה ומבקש שיביאו לו את ספר הזיכרונות. ספר הזיכרונות זה לא על החלון ישבתי לזיכרון אחשוורוש כתבתי, כן, פתאום נפל העיפרון וזהו סוף הזיכרון, מה שהוא כותבים לנו תמיד, אלא הכוונה היא ספר המשפטים. כלומר, הרי אחשוורוש חטא לדעת מי רוצה להתנקש בו, כן, מי רוצה לחסל אותו. אז מה הוא עשה? הוא התחיל לחפש בשעות קודמות מי עזר לו ומי הרעיל אותו ומי זה, ואז מה ימצא כתוב. כלומר, ספר הזיכרונות זה ספר המשפטים. אז כאן יש איזשהו מימד של משפט בני ישראל, כאשר המילה משפט, כן, אגב, לכן קראו לו, למזכיר הזה, יהושפט. נכון, תמיד יהושפט בן החילוד, הוא היה מזכיר. יהושפט, זה התפקיד שלו. נכון?
כלומר, היו משנים את השם לפי התפקוד. צדקיהו למשל, לא. על כל פנים, חושן המילה משפט, יש לה גם שתי משמעויות. משמעות אחת של משפט, כמו שאנחנו רגילים לחשוב, כן, סנגור, קטגור, עדין, שם, פלילי, לא יודע, זה, משפט, כן? יש משפט במובן אחר שהוא קובץ נהלים. למשל, בפרשת מרה, בפרשת בשלח, אחרי שהקדוש ברוך הוא המתיק את המים המרים, המשפט בתורה הוא שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסהו. מה זה חוק ומשפט? מסביר רמב"ן, סדרי מחנה. סוף כל סוף יצאנו ממצרים. חתיכת בלגן לנהל שם מיליונים של אנשים, אז פירוש שם המושג משפט, זה התנהלות, נועל, נועל והתנהלות יומיומית, איך מנהלים, סדר המחנה, סוג של תקנון, משהו כזה, כן? גם זה נקרא משפט. למשל, מה שאומר שלמה לקדוש ברוך הוא, דוד, סליחה, לעשות משפט עמו, כן? לעשות משפט עבדו, משפט עמו ישראל, כבר יום ביומו. מה זה לעשות משפט עבדו? ולעשות משפט עבדו זה לא לשפוט אותי כל הזמן. כן? אף אחד לא רוצה להיות שפוט. הכוונה היא לעשות משפט עבדו, דהיינו, תנהל אותי בסדר. הכוונה היא סדרי התנהלות. גם זה סוג משפט. עכשיו, ונשא הכהן את משפט בני ישראל, יכול להתפרש כך, יכול להתפרש כך. אבל הכוונה היא, יש איזושהי סדר התנהלות של בני ישראל, כשהכהן הגדול מייצג אותם מול הקדוש ברוך הוא. עכשיו, ונתת אל חושן המשפט, מה אני שם בתוך הכפל הזה? את האורים ואת התומים. והיו על לב אהרון בבואו לפני השם, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני השם תמיד. מה זה אורים ותומים? לא כל כך ברור. אבל ניקח את הפירוש המקובל של שהרמב"ן מביא כאן, ואני חושב שזה בדרך כלל מה שהולכים איתו, זה שהאורים ותומים זה איזה שהם צירופי שמות, צירופי שמותם של הקדוש ברוך הוא, באיזושהי דרך נסתרת, אני לא מבין בזה, אני לא יודע, אבל הכוונה היא איזה שהם צירופי שמות, שצירופי השמות האלה הם בעצם הנורה שיש מאחורי האבנים. הרי אם אתה מקפל את החושן, בפרונט יש לך 12 אבנים של שמות בני ישראל, שמות שבטי ישראל, בפנים מקופל מאחורי האבנים האלה בעצם, בתוך הכיס הזה של החושן, נמצאים האורים והתומים, ואז כאשר, איך זה עובד, אז הרמב״ם כבר מתאר את זה, הכהן שואל שאלה, והאותיות מאירות. מה מאיר את האותיות? בפנים, איזה נורה כזאת, כן? כל פעם היא מאירה נקודה אחרת. איך זה עובד, אני לא יודע אם שמותיו של הקדוש ברוך הוא, אין לי מושג. לא יודע, אם מישהי יודעת, מוזמנת להסביר, אני לא כך יודע, אבל זה בכל אופן מייצר סוג של תקשורת שלישי עם הקדוש ברוך הוא. חוץ מהנביא וחוץ מהארון והכפורת, יש לנו עכשיו סוג תקשורת שלישי של שאלה אל הקדוש ברוך הוא, ותשובה דרך האורים והתומים, דרך החושן והאפוד. כלומר, החושן והאפוד הם תמיד הולכים ביחד, לא ייזח ממנו, כן? זה לא זז. החושן צמוד אל האפוד, והחושן והאפוד הולכים כן, כן, נכון. אז למשל, כן, לדוגמה, זהו כלי תקשורת, כן, זהו כלי תקשורת דרך הכהן הגדול. למשל, בפרשת פנחס, כשהקדוש ברוך הוא מצווה על מינוי יהושע, כיורש למשה, אחד הדברים שיהושע מוסמך במרכאות לעשות כמנהיג, זה ולפני אלעזר הכהן יעמוד, כלומר, כאשר יש לו הרפרנט שלו, כן? הרפרנט של יהושע כמנהיג יהיה אלעזר הכהן, לפני אלעזר הכהן יעמוד, ושאל לו במשפט האורים לפני השם, על פיו יצאו ועל פיו יבואו, הוא וכל בני ישראל איתו וכל העדה. אז אנחנו שומעים פה קודם כל על תפקיד, כאשר יהושע רוצה לתקשר עם הקדוש ברוך הוא, לשאול איזושהי שאלה, הוא עומד לפני אלעזר הכהן, שואל במשפט האורים לפני השם, והאורים, שהם האורים והתומים, כן? אפשר אורים מלשון אור, אורים מלשון אור,
אורים מלשון הוראה, תומים זה מלשון אמרתי וזהו, כלומר מתממים את דבריהם, לא, כן? התשובות הן תשובות קצרות, אתם מבינים שאי אפשר לכתוב פרוטוקולים של 400 עמוד עם חצי ברייל כזה, אני לא יודע, כן? או משהו כזה. אז לפני אלעזר הכהן יעמוד ושאל במשפט האורים לפני השם. כלומר, זה סוג של התקשרות מיוחדת למלך שרוצה לשאול משהו, והכהן הגדול בעצם מתפעל את הדבר הזה. אני לא יודע מה היחס בין כולם, מתי שואלים את זה, מתי הקדוש ברוך הוא מדבר דרך הקרובים, אם כי אפשר פחות יותר לחשוב. דרך הקרובים מגיעות המצוות, תקשורתי בעיקר עם משה רבנו, סוג של, האמת, חוץ מ, אני חושב שחוץ מ, משה רבנו, אני לא יודע, אני מישהו שתקשר דרך הקרובים, אני לא זוכר. אני לא חושב שכתוב על מישהו, רק הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה, הוא אומר לו, נועדתי לך שם. אבל חוץ ממשה ששמע את הכל, מדבר עליהם בין הקרובים, אני לא יודע אם היה עוד מישהו שמסופר עליו, שהוא שמע משהו מהקרובים. כתוב על ישעיהו שהוא ראה את הקרובים עפים, אבל לא יודע, אין משהו אחר. בכל אופן, הנביא נמצא המון בתנך, כן, שואלים אותו והוא עונה, זה נמצא הרבה, והאורים והתומים, אם כן, מסתבר שגם האורים והתומים אינם במקום. אלא ההורים ותומים הם בנוסף. כלומר, גם כאשר יש נביא, ואפילו הנביא אומר את אמירתו, כמו אמר השם, או שאלת את הנביא, והנביא הולך לשאול את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר לו, והנביא אומר לך, כמו אמר השם, עדיין יש מערכת נוספת שצריך לשאול אותה, וזה ההורים והתומים. כלומר, זה לא או, זה ו. זה יכול להיות גם וגם. למשל, כן, הגמרא בשבועות שמתארת, הגמרא מסכת שבועות שמתארת, כאשר רצו לעשות הרחבה להר הבית. כן, רוצים לעשות תמה. הבית. אז בדרך כלל שואלים את השכנים, או צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא, כן, הוא שוכן בבית הזה, כן? צריך לשאול אותו מה הוא אומר על ההרחבה הזו. אז אין מוסיפים על העיר ועל העזרות, אלא על פי סנדרין, כן? צריכים לקבל להכרס של סנדרין, ועל פי נביא, ועל פי הורים ותומים, כלומר, זה לא במקום, זה ו, גם אחרי שהנביא יגיד את מה שהוא אומר, עוד שואלים את ההורים ואת התומים. יש הבדלים גם ביניהם, למשל, גזירת נביא חוזרת. למשל, אם הנביא אומר, כה אמר השם הולך להיות גרוע מאוד, בני ישראל יעשו תשובה, יש בו יכול להגיד, כה אמר השם, הלכתי לכם. הורים ותומים אין דבר כזה. ההורים ותומים, once הם אמרו, זה לא חוזר. למשל, ההורים והתומים אומרים, לא תעלו ולא תצליחו, אתם לא תעלו ואתם לא תצליחו, לא יעזור לכם כלום. מה זה פסק חלוט, לעומת אמירה של נביא. עד מתי השתמשו? תכף נדבר על זה. הרמב״ם מדבר על זה שההורים והתומים נשאלים בדרך כלל שאלות כלליות. לא שואלים שאלות פרטניות, אלא מאוד כלליות, ברמת, והתשובה היא בדרך כלל ברמת כן, לא. לא, אין פירוטים, אין הרבה דיונים. כן? למשל, הוא אומר, כיצד שואלים? כיצד שואלים? עומד הכהן ופניו לפני הארון. כלומר, איך מתבצעת התקשורת למעשה? עומד הכהן אל מול הארון, בקודש, והשואל מאחריו, כלומר המלך עומד מאחורה, פניו לאחורי הכהן, כלומר יש כאילו איזה סדר כזה, למשל, ארון העדות, עומד הכהן הגדול, כמובן לבוש עם בגדיו, חושן, הורים ותומים, מאחוריו עומד הכהן, מסתכל אל הגב שלו, ואומר השואל, המלך סליחה, מסתכל אל הכהן, ואומר השואל, אלה או לא אלה? כלומר, to do it or not to do it? להילחם או לא להילחם? ואינו שואל בקול רם, כלומר הוא לא צועק, ולא מהרהר בליבו, כלומר השאלה היא לא עושים פה פנטומימה או פרפסיכולוגיה, ולא צועק, אלא בקול נמוך, כן לוחש, בקול נמוך, כמו שמתפלל בינו לבין עצמו. ביטוי מאוד ציורי שהרמב"ם מצייר פה, כן? הוא לא אומר סתם תלחש, תלחש כדי שהכהן ישמע, כן? אלא הוא מוסיף דימוי, לא יכול להגיד כל נמוך, מוסיף הרמב״ם דימוי כמו שמתפלל בינו לבין עצמו.
ברור לי הדימוי הזה, אולי נצליח לברר אותו בהמשך. ומיד, ממשיך הרמב״ם, ומיד, רוח הקודש לובשת את הכהן, אחרי שמגיעה שאלת המלך מאחורה, בקול נמוך כמי שמתפלל, רוח הקודש לובשת את הכהן, הוא מביט בחושן, ואז הוא מסתכל, ורואה במראה הנבואה, עלה או לא תעלה, באותיות שבולטות מן החושן כנגד פניו. כלומר, הוא מסתכל והוא רואה את האותיות שבולטות, והכהן משיבו ואומר לו, עלה או לא תעלה, והוא מדווח לו לאחור, זה מה שהחושן מאיר. זה צורות התקשורת. אבל אתם רואים שהשאלות הן מאוד כלליות. הוא לא שואל אותו, האם לגייס את חטיבה 8 או את חטיבה 425, והיא תבוא מפה, תגיד שזאת תבוא מצד... לא. כן, לא. כל הפ... על כל הפרויקט, שאלה אחת, כן או לא. זאת אומרת שבספר שופטים, בהתחלת ספר שופטים כשכתוב, יהודה יעלה, זה לא היה קוראים. או שכן או שלא. אבל זה שתי מילים. כן. לא, הבעיה היא זה לא המילים, אלא יכול להיות גם שתי מילים. האם לעלות או לא לעלות. זה כבר יותר משתי מילים. אבל השאלה היא yes or no, ושאלה מאוד כללית. ללכת לכל הפרויקט, או ללכת לכל הפרויקט. לא מתחיל להגיד לו, כן, על ההרחבה הזאת או על ההרחבה. אה, כן או לא. אין שואלים על שני דברים כאחד. אתה לא שואל שתי שאלות. א', האם לעלות, וב', אם לעלות, אז. אלא, שואל שאלה אחת, קבל תשובה, עובר הלאה. אין שואלים על שני דברים כאחד. אם נשאל, משיבים על הראשון בלבד. ותשאל שתי שאלות, קבל תשובה רק על הראשון. והם נשאלים בהם להדיות. כלומר, זה לא כל אחד שבא ואומר, אני יכול להזמין שאלה, בבקשה, אני רק שאלה. זה לא עובד ככה. אלא, אין נשאלים בהם להדיות, אלא למלך, או לבית דין, כוונה כמובן לסנהדרין כנראה, או למי שהצורך הציבור בו. כלומר, השאלות הן שאלות כלל ישראליות. ומי שבאותו רגע מופקד על מענה לכלל ישראל, הוא יכול לשאול. שנאמר לפני אלעזר הכהן יעמוד, מה שראינו את הפסוק בפנחס. וכו'. עכשיו הוא אומר, אתה מוצא בתנ"ך, ואנחנו נראה את זה תכף, הרבה כאלה שהם נושאי אפוד. כלומר, זה שכפל את עצמו האירוע. זה לא רק של הכהן הגדול היה את המערכת של האפוד והחושן, אלא זה היה, היו, ייצרו את זה, כן? היה... כמו שהיה פעם, אתם זוכרים שכבר היה מצל, היה רבין טקס, אחידה טקס, אז היה איפה טקס כזה. היה מפעלים שייצרו אפודים וחושן וכאלה. דוד המלך, לא, דוד המלך שם כתוב דווקא אפוד בד, אבל כאילו דווקא מחוץ לזה, אבל כאן היו סטים כאלה, אנשים ייצרו סטים כאלה, למי שהיה כסף לקנות עם כל האבנים, בגלל זה עבד, אבל ייצרו סטים כאלה. עכשיו, כן, כן. זה שאתה מוצא בדברי נביאים שכהנים רבים היו חוגרים אפוד בד, כתוב לא היו כהנים גדולים, כי הרי אין אפוד של הכהן בד, זה לא היה בד, הרי האפוד של הכהן לא היה בד, אלא היה בעצם סוג של סריגה, נכון, לקחו חוט וסרגו את זה ממש, זה היה לא בד רגיל, כן, זה היה סוג של, כן, ממש רקמה כזאת. מוריד מהרחוד, בחוץ... נכון, אבל... נכון, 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 נכון. אבל זה שהם היינו עם נושא איפון, אנחנו יודעים שאת אותו הגדול... האם זה עבד? החושן היה מחובר לאיפון. נכון. האם האיפודים האלו היו עם חושן ואורים בתומים והכל, או רק האיפון? או, אז כתוב ככה. ועיין ונאמר, בוא אני ממשיך את הרמב״ם בשאלה שלך, אף הלוויים היו חוגרים אותו, אפילו לא רק כהנים, גם לוויים, שהרי שמואל הנביא כתוב עליו נער חגור אפוד בד, אלא אפוד זה היו חוגרים אותו בני הנביאים, ומי שהוא ראוי שתשרה עליו רוח הקודש, להודיע כי הגיע זה למעלת כהן גדול, שמדבר על פי האפוד והחושן, והחושן ברוח הקודש. כלומר, יש כנראה היו שכפולים של האירוע הזה, פשוט שכפול. כאלה וכאלה וכאלה. אלי הכהן היה לו אורים? אלי הכהן היה כהן גדול, זה ברור. חידוש הוא שהיו גם לאחרים. היו כל מיני כאלה שהסתובבו בתור... אבל אצל אלי גם כן, למשל כבי חנה, שהוא ראה את האותיות, שיקורה, כסרה. ברור, ברור, אנחנו נגיע לזה, ברור, ברור. אבל על כל פנים זה מאוד מעניין,
שזה האורים והתומים והאפוד, הם מין מערכת כזאת, שלא רק הכהן הגדול היה משתמש בה, אלא היו מוסמכים, מה שנקרא, כן? הוסמכת להיות שואל ועונה. כנראה, משהו כזה. היה להם גם שמות הקדוש. כנראה, אני מעריך ככה. כנראה. למה כשמדברים על בגדי כהן גדול, זה כזה מופלא, מכולם יש את זה? א', לא כולם הורשו לי, לא, גם אלה שכן, הם לא נכנסו לקודש הקודשים, והם לא עבדו עבודה במקדש. הם גם לא היו אליהם שמונה בגדים. אבל אם הכי נמי, זה באמת היה, תראי, בדיוק, כמו שיש לך אמצעי תקשורת של נביא, יש לך אמצעי תקשורת כזה. אז איך אומרים, אפשר לפתוח יותר מי, אפשר לקנות יותר מטלפון אחד. פשוט אמצעי תקשורת. לא, אני לא חושב שממש לא, ממש לא בבית המקדש. לחלוטין לא. כן, כן. זה ממש הורס את כל הקדושה שלו. למה הורס? כי אם כל אחד יכול, מי שמוסמך לא יודע מה זה. זה שכל אחד מאיתנו יכול להיות נביא, זה הורס את הנבואה? לא. למה לא? אנחנו כולנו יהודים, ברוך השם, רואים לנבואה. כל ישראל בני נביאים, נכון? אם אינם נביאים, הנח להם לישראל. נכון, איך כתוב המשפט הזה? הנח להם לישראל, אם אינם נביאים, בני נביאים. נכון. אגב, העניין אם אינם נביאים, בני נביאים, אם יכול להיות שזה קשור לנבואה, אבל תכף. בכל אופן, מה זה משפט בני ישראל שנושא אהרון על ליבו? רש"י אומר, משפט בני ישראל, אומר רש"י, את משפט בני ישראל, דבר שהם נשפטים ונוכחים, בלשון תוכחה, דבר שהם נשפטים ונוכחים על ידו, אם לעשות דבר או לא לעשות. כלומר, משפט בני ישראל, דהיינו, מה ההתנהלות של בני ישראל צריכה להיות? זה רש"י. ספורנו כותב, משפט בני ישראל על ליבו, שיתפלל עליהם שיזכו במשפט. כלומר, לדעת רשב"ם, המשפט פה הוא סוג של תפילה להתנהלות נכונה, ולדעת רש"י זה שאלה המצפה למענה. זה נקרא משפט, כן? אז זה תפקיד האורים והתומים. יש עוד פירושים, אבל אלה הפירושים פחות או יותר המצויים יותר. מתי השתמשו באורים ותומים? בשלב מסוים הם נעלמים. בשלב מסוים הם מתעדים. הפעם האחרונה שאנחנו שומעים את האורים והתומים, זה ימי שאול ודוד. אצל שאול מצאנו, הרי הוא מספר למשל בבעלת האור, אז הוא אומר, למה הוא הלך לבעלת האור? שמואל שואל אותו, מה אתה עושה פה? אז הוא אומר, שאלתי את השם ולא ענה לי, גם בזה, גם בזה, גם באורים ותומים, הוא לא ענה לי. זאת אומרת, שמחו לא ענה לי, חיפשתי דרך לתקשר. זאת אומרת, ודאי בימי שאול, למשל, הוא אומר לכהן מסוף ידיך ועוד מקומות כאלה, שהכהן ליווה את שאול והיה משתמש באורים ותומים. אנחנו מוצאים את זה גם אצל דוד. דוד שואל למשל בסיפור של ציקלג, בשמואל, תוך כדי בעצם מלחמת שאול בפלישתים, אז דוד הרי חוזר הביתה, מוצא שציקלג מחרבה, ואז הוא שואל האם להסתער על העמלקי ולרדוף אחריהם או לא, ואז הוא מבקש מהכהן, הגישה האפוד. כלומר, דוד כן שואל באורים ותומים, הגישה האפוד, והוא שואל אותו האם העלה עליהם, האם מצליח, כן, כל השאלות שם. וזהו, אחרי ימי דוד, אין יותר היזכרות של אורים ותומים בכלל בתנ"ך. הם נעלמים. זאת אומרת שהסנהדרין גוש. אני לא יודע, העניין הוא שהמשנה בשבועות, היא מדברת על תוספת על העיר ועל העזרות, אלא על פי סנהדרין באורים ותומים, זאת אומרת, אז אתה מדבר על תקופה הרבה יותר מאוחרת, שאתה רוצה לשפץ את הר הבית, לא יודע. בכל אופן חז"ל אומרים במסכת סוטה, בסוף מסכת סוטה, שהאורים והתומים נעלמו בימי שלמה. כלומר, עד ימי שלמה עוד היו משתמשים בהם. שוב, לא מוזכר בשום מקום ששלמה השתמש, כן, לא מוזכר, לא יודע, אני אומר, לא מוזכר בשום מקום ששלמה השתמש בהם, אבל חז"ל אומרים שהאורים והתומים שימשו עד ימי שלמה. כך כתוב בחז"ל. עד ימי שלמה. לגבי שאול ודוד, ברור לנו, כתוב במפורש, לגבי שלמה, לא יודע. הפרשה הקשה ביותר
שבה משתמשים באורים ותומים, זה במעשה פילגש בגילה, בספר שופטים. שם יש שימוש יתר אפילו, כן? משתמשים הרבה באורים והתומים. ימי פילגש בגבעה, כן, אנחנו... יש כהן גדול שם? כן, בוודאי, יש. הסיפור ידוע, נכון? פילגש בגבעה, כל האירוע ידוע. ואז מתאספים עם ישראל כדי להילחם בבנימין, יש פה מלחמת אחים, ואז מה קורה עם בני ישראל שמתקבצים ביחד? ויאסף כל איש ישראל אל העיר כאיש אחד חברים. תמיד כואב לי הלב, תראו על מה חבר'ה נהיים חברים. על מלחמת אחים, כולם חברים, זה פי לכלל. לאן לקחנו את הביטוי הזה, חברים כל ישראל ונאמר אמן. על מה? זה... בסדר. על מה אנחנו אומרים אמן? טוב, כן. ויאסף כל איש ישראל לעיר כאיש אחד חברים. וישלחו, אגב, סתם ככה בסוגריים, תיקון שככה הציק לי. אנחנו אומרים ככה, בקידוש החודש, בהכרזת החודש בשבת, כן? אז אנחנו אומרים, ויקבץ נידחנו מארבע כנפות הארץ, חברים כל ישראל, החזן לוקח נשימה, חברים כל ישראל ונאמר אמן, מה זה קשור? פשוט שמים את הפסיק במקום לא נכון, אני לא רוצה להעיר לחזנים כי אין סיכוי שזה יסתדר, אבל בעצם צריך לקרוא את זה ככה, ויקבץ נידחנו מארבע כנפות הארץ חברים כל ישראל, ונאמר אמן, כלומר, ויקבץ אותנו ואז נהיה מחוברים, ונאמר אמן. לא, לא, אנחנו אומרים, ויקבץ נידחנו מארבע כנפות הארץ, חברים כל ישראל, ונאמר אמן, אבל זה לא נכון, מה זה חברים כל ישראל, אין בי, ואחר כך גם עשו מזה שיר, חברים כל ישראל, אין דבר כזה, זה חצי משפט. ויקבץ נידחנו מארבע כנפות הארץ, חברים כל ישראל, שמניהם מקובצים נהיה חברים כל ישראל, מחוברים, על זה, נאמר אמן, אנחנו צריך לקרוא את זה. אבל זה לא המשפט היחידי, כמו למשל, על כל דורות זרע ישראל עבדיך. על הראשונים ועל האחרונים דבר טוב וקיים. מה זה הראשונים והאחרונים? על כל זרע ישראל עבדיך, הראשונים והאחרונים. ככה צריך לקרוא את זה. החזן חתך אותם, בסדר. כמו וקרות עמו הברית, חתכנו את הפסוק. טוב, נחזור לעניינים. אם כן, יושבים בני ישראל, מול בנימין. בנימין עזי נפש, זה לא כזה פשוט לנצח אותם, ואז כתוב ככה. ואיש ישראל התפקדו, ויקומו ויעלו בית אל. השאלה היא, מה זה בדיוק כאן בית אל, אבל נניח לזה. ויקומו ויעלו בית אל, וישאלו באלוהים. ויאמרו בני ישראל, מי יעלה לנו בתחילה, למלחמה עם בני בנימין? ויאמר השם יהודה בתחילה. כבר הייתה שאלה, מי יעלה? עונים, יהודה עולה ראשון. ויקומו בני ישראל, כן, ויקומו בני ישראל ויחנו על הגבעה, כן, גבע בנימין ובית אל, זה לא כל כך מקומות רחוקים, ויצא איש ישראל למלחמה עם בנימין, וישראל, מפסידים. ויעלו בני ישראל, ויבכו לפני השם עד הערב, אחרי ההפסד הראשון. וישאלו בהשם לאמור, האוסיף לגשת למלחמה עם בני בנימין אחי, ויאמר השם, עלו אליו. האם להילחם? כן. ויקרבו בני ישראל לבני בנימין ביום השני, ושוב, מפסידים. וישוב... הוא אמר להילחם. הוא אמר? הוא אמר יעלה, אני לא יודעת מה זה אומר, אבל הוא לא אמר... לעלות למלחמה, ודאי. האוסיף לגשת למלחמה עם בני בנימין אחי. ויאמר השם, עלו אליו, ואני אלכם. ואז שוב פעם הפסד. ואז עוד פעם. ואז פתאום הופיע איזה מין תיאור ארוך, בפעם השלישית, בשאלה השלישית. וישאלו בני ישראל בהשם. פעם השלישית. ושם, באירוע, או בבית אל, או באירוע, ארון ברית האלוהים בימים ההם. ופנחס בן אלעזר בן אהרון, עומד לפניו בימים ההם למור, האוסיף עוד לצאת למלחמה עם בני בנימין אחי עם אחדל, זה לא כל כך שאלה תקינה, כי לא שואלים כן או לא, אלא כן. ויאמר השם עלו, כי מחר אתננו בידך, מחר אתה תנצח.
ועשם ישראל עורבים, ובסוף ישראל מנצחים. זה האירוע. למה עכשיו, אהרון לא היה... עכשיו, השאלה הגדולה היא, איך יכול להיות שהאורים ותומים יטעו אותם? הרי פעמיים בני ישראל שואלים, האם להילחם? והאורים ותומים אומרים להם, כן. מפסידים? פעם שנייה, להילחם? כן. לא אמרת, לא שאלתם. זה קצת מפתיע, נכון? מה הקטנת הראש הזאת לכם? מה אתה מקטין ראש? מה אתה אומר לנו לעלות? אתה יודע שאתה מקטין הראש, אם אתה יודע שאנחנו לא עושים את זה, תגיד אל תעלו, לא יותר, כן? פשוט אל תעלו, לא יותר טוב. אבל כל פנים, מה שתקרא באמת, אמרתי שתעלו, לא אמרתי שתנצחו. זה התשובה הכי קלאסית, נכון? זה מזכיר לי כל התרומות האלה שתורמים תמיד מגיעים כל מיני אירופאים אינטליגנטיים בשביל לנסות ללמד את האפריקאים איך לעבוד, כן? ואחד המקרים שמסופר עליהם זה שהגיעה משלחת מאירופה, השקיעה ים של כסף, מגיעים לאזור מאוד פורה, רואים שהאנשים הפרימיטיביים האלה לא מגדלים שם כלום, חיים בזבל. אומרים, תשמעו, יש לכם פה אזור פורה, אתם יכולים להצמיח פה מה שאתם רוצים, בכיף ובזה. בואו נלמד אתכם, מביאים תחתפות, מביאים ממטרות, מביאים את האדמה, ומלמדים אותם וזה וזה, ועושים ופה. והם רואים שכל כל האלה עומדים ומסתכלים על האירופאים שעובדים וזה. מסתכלים, עובדים. והאירופאים לא מבינים למה הבטלנים האלה, תזכו משהו, כאילו, מכולם מסתכלים, האירופאים עובדים. לילה אחד, מגיע עדר ענק של בופלו, על כל השטח שהם איבדו, דורס, הורס, רומס, כזה אחורס. האירופאים קמים בבוקר, נהיה להם שחור בעיניים, כל מה שעשינו לא הלך טוב, כל המיליונים שהשקענו וכו'. הם פונים אליה ואומרים, תראו, ידענו כל הזמן, העדר הזה עובר פה כל שנה בתאריך קבוע, באותו לילה, אנחנו יודעים. למה לא אמרתם? לא שאלתם. זה האירופאי האינטליגנט שחושב שהוא יודע הכל. אבל כל פנים, כן, אמרתם שתעלו, ולא קרה כלום. גם יש... זה לא תשובה. מה זה? כן. זה מופיע. תראו, עוד מקרה שאפשר לצרף אליו באירוע הזה, זה... המקום שבו נשאלו באורים ותומים היה גם בחלוקת הארץ. כאשר רצו לחלק את הארץ לשבטים, כל שבט, הרי היה שם גורל, ואחרי הגורל היה עימות של הגורל. כלומר, היה גורל, היה פיתקס, כן, זה מרים את הפיתקה הזאת, כל אחד מרים מפה ופיתקה, כן, פיתקה של השבט של זה והמפה של ה... של האזור שלו, ואז היה אישרור של האורים ותומים. אבל זה גם לא עבד, כי היו שניים וחצי שבטים. רגע, זה לא עבד, בגלל שאנשים לא כבשו את מה שהם צריכים לכבוש. זה גם. בסדר, אז הרבה סיבות זה לא עבד. אבל ההגרלה קיבלה אישרור של האורים והתומים, כך מסופר בספר יהושע, למרות שכל העניין הזה לא נראה ברור, כי בינינו כל אחד כבר ידע לפני כן איפה הוא עומד להתיישב. לא אני אמרתי דן גור הרי זנק מן הבשן, הרי אמר את זה כבר יעקב ומשה, כן, כל אחד זבולון לחוף ימים ישכון, ויהודה כבר ידע איפה הוא יושב, קיצור, הנחלות כבר חולקו, אז מה האירוע? אתה מנסה שכאילו נצלוף ולהגיד וואו הם צדקו, מה? אולי אישרור. אז מה הפירוש של האישרור הזה, מה עניינו של האישרור הזה? כלומר, אם אני כבר יודע אז אני יודע. אם מטרת האורים והתומים זה לשאול משהו שאני לא יודע, אז אני מבין. אבל מה אתה שואל אותו על משהו שאתה יודע רק כדי לקבל אישרור? מה הרעיון בזה? אני לא אומר שלא, מה הרעיון בזה? בשביל מה, כן? או למשל, המקרה שבו יהושע שואל אחרי המפלה בעי. מאוד מופתע שבני ישראל נכשלו בעי, ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא חטא ישראל, היה שם לקיחה מאחד. ואז המדרש מספר, שיהושע שואל את הקדוש ברוך הוא, אז תגיד לי מי אני אטפל בו? הקדוש ברוך הוא, מה, אני שטינקר? חבס לבד. אני לא משטנקר על עם ישראל. אני צריך ללמוד לימוד גדול מהקדוש ברוך הוא. לא צריך משטנקר על עם ישראל.
כן? שיימינג זה לא הגישה של הקדוש ברוך הוא בחיים. הם לא... אתה רוצה, תפל, אני לא עוד אל התור, אני לא מדבר לשון הרע. אני אומר לך, עם ישראל לא בסדר. יש לזה סיבות למה, כן? כי מה שהחן עשה, כנראה כולם חשבו. זה היה סיבה. מה שהוא עשה, כנראה כולם חשבו. אבל על כל פנים, על כל פנים, דל התור אומר, ואז מה? ואז מה? הורים מתומים. מה יהושע, נכון? ושואל בהורים מתומים. נלכד השבט הזה, ומהשבט הזה נלכדה המשפחה הזאת, ומהמשפחה הזאת נלכד זה, זה עד שמגיעים לאחן. כלומר, גם שם ההורים מתומים עבדו, נכון? אז רגע, רגע, רגע. אז הקדוש ברוך הוא אומר שהוא לא מלשין, אבל בעצם הוא כן מלשין, כי מה? כי הרי הוא, בסדר, אז אתה לא אומר ככה, אתה אומר ככה, מה זה משנה? מה זה משנה אם תגיד לי במפורש, או על ידי נביא, או אני לא יודע מה, אני לא אומר לך כלום, אני רק, אני כותב לך, מה? אני כותב לך ותקרא לבד, אני משאיר את הנייר פה, כדי שתוכל לקבע, מה? אתה כן, בסוף אתה תל אותו, מה לא? קצת מוזר, נכון? לא ברור, כן? שאול כבר נמשך למלך, ובכל זאת מביאים מורים ותומים כדי לאשרר את מלכותו. אתה כבר נמשכת, מה מצפים? ששמואל יגידו, סטעיתי? לא ברור. אבל גם המשיכה שלו הייתה על פי השם. נכון? קדוש ברוך הוא אומר לו, זה האיש. אז מה אחר כך מאשררים את זה בהורים ותומים? מה המשמעות? כלומר, כמו שאת אומרת, זה כבר מתחיל להיראות יותר אישרור מאשר. וכמובן, המקרה שאת הזכר, וזה המקרה של חנה, שנכנסת להתפלל לקודש הקודשים, סליחה, לקודש, קודש, סליחה, שאלי יושב, ואז אלי מסתכל עליה והוא חושב שהיא שיקורה. עכשיו, הפסוק מטעה אותנו קצת, נכון? הפסוק כתוב, רק שפתיה נאות וקולה לא יישמע, מכאן לומדים את הלכות תפילת הנחש, רק שפתיה נאות וקולה לא יישמע, ויחשבה אלי לשיקורה. ההתניה הראשונה שלנו זה, אם מישהו עומד מולך וממלבל בשפתיים, אתה לא שונע אותו כנראה, כאילו אתה איתנו, כנראה אתה שיקור. כנראה אתה שיקור, כן? להפך, מי שיש לו אוזניה הוא צועק. מי שיש לו אוזניה צועק. ככה מגלים חרשים אגב. שבצבא, היה דבר מאוד מעניין, בצבא אנשים הגיעו ורצו לצאת על סעיף חרש. אז הוא שמים להם אוזניות, והם אומרים לו, שומע, שומע, אז הוא אומר, לא שומע, ואז מתחילים לאט לאט להגביר. ואז הוא אומר, לא שומע, לא שומע, לא שומע, לא שומע, אתה שומע מצוין, אתה מגביר את הכל, סימן שאתה שומע, אני כבר. כן, כי זה התניה, אם אתה לא שומע, אתה מגביר את הכל. כן, אל תצא, כולם שומעים אותך, לא, אבל אני לא שומע את עצמי, אז אני צא. עכשיו, אלי כתוב חשבה לשיקורה. אנחנו חושבים שזה בגלל שהיא מלמלה. אני מניח שעוד אנשים התפללו כך. ולפי דעתי הוא חשב אותה לשיקורה בזה שהיא התפרצה. שאימא? מה האישה עושה פה? הלו, איך נכנסת לחדר? נכון, כמו החשבירו שלא מבין איך אסתר נכנסת לפה. אז גם אלי, חנה, איך אישה מתפרצת פנימה בכלל? איך אופני ופנחס לא עצרו אותה קודם? מה, לא נכנסת לפה בנות באמצע האירוע? מה, נכון? לכן הוא חושב שכאילו כנראה משהו לא בסדר. אבל הוא שואל בהורים ותומים, נכון? וההורים ותומים מעירים לו את האוידיות, חף, שין, רי, שאי. חזל אומרים שהוא התבלבל, זה היה קשרה, הוא קרא את זה בהיפוכותיות, קרא שיקורה. אז מה? רגע, אז עכשיו אני רוצה להבין. כשההורים ותומים עונים לך משהו, אתה גם צריך... איזשהו... בדיוק, ואם אתה לא צרף את האותיות נכון, אתה מסובך, כן? אבל מה בעצם קורה? אני חושב שמהמקרה הזה אפשר באמת לסגור את הדבר הזה. גם, אגב, מעשה פילגש בגבעה קרה לפי חז"ל בתחילת ימי השופטים. הסימה היא כי פנחס מוזכר. לא יכול להיות שזה קרה 300 שנה אחר כך, כי פנחס הוא בין 400 בין, כן? אז מסתבר שזה קרה בתחילת סיפור השופטים. הרבה יותר סביר לי, אולי לפני שנראה בסיפור של פלגש בגבעה, הרושם שלי זה שאלי ראה בהורים ותומים את מה שהוא חשב. כלומר, למה צרפת את האותיות ככה ולא ככה? כי זה מה שהיה לך בראש. כלומר, האירוע היה תמוע, חיפשת איזשהו אישרור לתמיהה שלך. וקיבלת אישרור, בעצם צירפת אותו אותיות כי
זה מה שהיה לך נוח, זה התאים לך לסטייט אוף מיינד שלך. לכן קיבלת את המידע הזה. כלומר, יכול להיות שאם הראש שלך היה קצת יותר אובייקטיבי, היית קורא את זה אחרת. אבל באיזשהו מקום האורים ותומים מתקשרים עם ה-wishful thinking שלך, או עם ה-way of thinking שלך. למשל, אם נחזור למקרה הראשון, שגם מעשה פילגש בגריבה, שקרה בתחילת ימי השופטים, אנחנו סגורים על זה שזה האפוד של הכהן הגדול? היה עוד אפוד שהסתובב בשטח. מה עם פסל מיכה? גם לאפוד הזה, גם לפסל, גם להוא עם פסל מיכה? היה גם כן אפוד. אתם בטוחים שהוא שאל את האפוד הנכון? או שבני ישראל שאלו את האפוד הנכון? אולי בני ישראל לא שאלו את האפוד הנכון? היה כהן גדול, זה לא היה... רגע, מי אמר זה היה הכהן הגדול? את אומרת זה היה הכהן הגדול. בתורה לא כתוב זה היה הכהן הגדול. זה ה-wishful thinking שלך, אבל זה לא כתוב. האפוד הוא כל יודע. איזה אפוד? צריך... איזה אפוד? כל אפוד? כל אפוד נותן תשובה. שעונה על השאלות. נכון, נכון, בסדר. פסל מיכה היה הרבה יותר פופולרי מהמשכן, אני רוצה להזכיר לכם שקנה, שעולה למשכן, הוא לא, הוא די חריג בנוף. רוב האנשים הלכו לפסל מיכה, מסיבה פשוטה, פשוט הגבאים שם היו הרבה יותר נחמדים. כתוב, הרי בין פסל מיכה למשכן שילה היו 4 מילים, חז"ל אומר. 4 מילים בשפה שלנו זה מרחק של תחנת אוטובוס אחת. באוטובוס בין עירוני זה תחנת אוטובוס אחת. אתה יורד, במקום לרדת בגרב, עירו של מיכה, אתה יורד בשילה, ביג דיל, זה עוד תחנה. למה אתה כבר לא הולך למשכן? אומרים חז"ל תשובה פשוטה, מאחר שהייתה פתאום מצויה לעוברי דרכים. כשבאת למשכן שילה, מה קיבלת? כהנים שיושבים שם, שילמת כניסה, לא שילמת כניסה. זה מה שהכהנים במשכן עשו. לעומת זאת, בפסל מיכה באת, קיבלת שתייה, סנדוויץ', ברוך הבא, אתה רוצה קלנועית הפנימה? קבל מה שאתה רוצה, יש לנו שטלים, נכון? כהנים נחמדים. למה הולכים לבית כנסת רפורמי ולא לבית כנסת אורתודוקסי? כי שם הגבאים הרבה יותר נחמדים, מסבירי פנים. אורתודוקסים כאלה קשוחים, אל תבוא לבית כנסת בשבת עם הבר מצווה שלך, עם האורחים שלך, תגיד להם שלא יבואו, נכון? אז למה אנשים באים? כי הם נחמדים. כלומר, אנשים הלכו לפסל מיכה, לא הלכו למשכן שילה. אני יודע איזה אפוד הם שאלו שם, ואני לא כתוב, רק בפעם השלישית כתוב, ושם פנחס בן אלעזר. למה כתוב את זה רק בפעם השלישית? אולי בפעם הראשונה, או על שנייה אם שאלו מישהו אחר. יכול להיות, לא יודע, נימה לסברה, יכול להיות. יכול להיות. הירושלמי אגב הרבה יותר חמור ממנו. הירושלמי כותב שפשוט ההורים והתומים שיקרו להם. שיקרו להם. זה נשמע מזעזע. כן. עכשיו, כדי איכשהו להמתיק את הירושת, הקדוש ברוך הוא לא יודע לדור, גם לא שקרן. אז אולי כדי להמתיק את הירושלמי, אני יכול להגיד שהם לא שאלו את ההורים לתומים הנכונים. אז אולי הם באמת שיקרו להם, לא יודע, אני מנסה להיות קצת עדין עם הסיפור הזה. אבל בכל אופן, הירושלמי כותב שההורים לתומים שיקרו, זה לא יאומן. האם יכול להיות שאולי הם שיקרו כי הם לא שאלו את ההורים לתומים הנכונים? כי הראיה, שרק בפעם השלישית כתוב, שהם שאלו את פנחס בן אלעזר. עכשיו, למה הם שאלו את פנחס בן אלעזר בפעם השלישית? כי הוא פוטר. מה? הוא פוטר באירוע הקודם. הוא היה מאוד... אז ידעו ששאלות אצלו זה... הוא היה קנוי כזה. בכל אופן, אני חושב שבעצם זה מסביר לנו קצת את כל האירוע של ההורים והתומים. אפשר גם להסביר אגב שההורים והתומים, אני לא יכול להגיד הכשילו את עם ישראל, אבל זה בפועל מה שקרה בפעמיים הראשונות, כי לא הייתה, אני חוזר לרמב״ם, לא הייתה פה שאלה של כלל ישראל. הרי שבט אחד היה חסר. זה לא שכלל ישראל שואל שאלה, נכון? הרי זה חצי עם נגד חצי עם, בערך, לא יודע. לא משנה, זה קבוצה נגד קבוצה. אחד, 2 אנשי יבש גילת בכלל לא היו שם. כלומר, חלק אפילו לא הגיעו להופעה. אז זה גם חלק מישראל נגד חלק מישראל, וגם חלק מישראל בכלל לא נמצא שם. זה לא בדיוק שאלה כלל ישראלית, כלומר, כל האירוע לא היה אירוע תקני, נקרא לזה כך. לא היה אירוע תקני.
ודבר שלישי, האם רק אנשי הגבעה היו בני בליעל? ובעלה של הגברת הזאת לא היה מופרע? מופרע? כן. אני לא יודע, אני חושב שגם אם אשתך היא לא בדיוק היהלום שבכתר, זה לא סיבה לחתוך אותה ל-12 איברים ולשלוח אותה לכל מקום. לא, היה. רבותיי, תחשבו על אלה שמסתובבים ביום הזיכרון בביתר, או באימנואל, או בבני ברק, ומצלמים את החרדים שלא עומדים דום. זוכרים את הפעם זה היה לפני כמה שנים, נכון? היו מצלמים את אלה שלא עומדים דום בצפירה. נכון, אתם זוכרים את זה? עכשיו יש לי שאלה, יש לי עוד שאלה. הצלם שצילם אותם עמד דום בצפירה? גם הוא לא עמד דום בצפירה. אז יש שם שני רשעים, לא אחד. המצולם והמצלם. אבל המצלם מאחורה, לא רואים אותו. אבל גם הוא לא עמד דום בצפירה. זה בדיוק אותו דבר גם פה. אתה מסתכל על, אוי, בני בנימין, מה אתם עשיתם? אפשר לחשוב, אחרי איזה צדיק אתם הולכים? רק מה, אתם מסתרים, אתם לא שמים לב, ואחרי איזה צדיק אתם הולכים? גם הוא לא יותר צדיק. בקיצור, גם לכם מגיע כמה מכות. בסופו של דבר, השם חיים שם. בסדר, אחרי שעשו תשובה, אחרי שהם נקפו. ישראל עצמו, אחרי שתי הפסדים. אחרי שני הפסדים, עשו תשובה. די, כתוב שם היה שום, מה יבקו, מה יעלו, לא. עשו תשובה, תסתכלי שם. כלומר, כן, נגיד ככה. בסיכום אני רוצה לומר. גם הסיפור ביהושע הוא אותו סיפור. הקדוש ברוך הוא, מה זאת אומרת? אני לא דל התור, אבל אני אגלה לך דרך האורים בתומים. מה הכוונה? הכוונה היא, הקדוש ברוך הוא רצה שכנסת ישראל בעצמה תטפל בעניין. תבואו אתם ותתגייסו לסיפור. תתגייסו לסיפור, אני אעזור לכם. אבל אני לא בא מלמעלה כשאתם מסתכלים, מה בארץ? אתה יכול להגיד לנו מי זה? לא, אני לא אגיד לכם מי זה. אבל אם אתם תעשו פעולות של השתדלות וחיפוש, אני מוכן לעזור לכם בחיפוש. אבל אני לא אעשה את זה במקומכם. זה בעצם מה שיהושע רוצה לומר. והסיבה שההורים והאטומים נעלמו בימי שלמה, תשובה היא פשוטה לאור מה שאמרנו. אחרי ששקרו להם פעמיים, אני מאמין בהם. המלכות נחלקה. כשיש לך, המלכות נחלקה. אחרי ימי שלמה, אתה מקבל שתי ממלכות. מי, את מי בדיוק ההורים והאטומים ייצגו פה באירוע? יש לך חצי עם וחצי עם, מה? הורים ותומים עונים לעם שלם ששואל שאלה. בכל מקום שיש פחות מעם שלם, כלומר, אחרי ימי שלמה, כשהממלכה נחלקה, אין מה לדבר על הורים ותומים. יפה, זאת אומרת, בעצם יוצא שהנבואה, הנבואה וקודש הקודש, הנבואה והדיבור מהארון והכפורת, הם נבואה לכלל ישראל הבאה מלמעלה. ההורים והתומים הם נבואה הבאה לכלל ישראל מלמטה. אבל התנאי הוא שזה יהיה כלל ישראל ששואל מלמטה. אם אין כלל ישראל, זה לא יעבוד. אם זה לא בא מלמטה, זה לא עובד. מי שמתאר את זה, מתאר את זה מאוד יפה, יש פה נציב, יש מרשה ריש מאוד יפה על הסיפור הזה, אבל לא נקרא אותם. יש ספר שנקרא מגיד מישרים. מגיד מישרים זה איזשהו מלאך מגיד שדיבר עם רבי יוסף קארו. רבי יוסף קארו היה לו מלאך מגיד שדיבר אליו. ורבי יוסף קארו כתב את כל החזיונות האלה של אותו מלאך מגיד שדיבר אליו. לא על הספר עצמו אני רוצה לדבר, אלא על ההקדמה. בהקדמה, או בהקדמה או בהסכמה לספר, מופיע הסכמה או הקדמה של הרב שריה דיבליאצקי. אני לא יודע אם אתם שמעתם עליו. הרב שריה דיבליאצקי היה יהודי חרדי ליטאי בני ברקי מהדור הקודם. הוא היה, זה קצת מצחיק, אבל אני לא יכול להגיד את זה. הוא היה ההורים והדומים של הדת אשכנז. הוא היה הבקי בכל מנהגי אשכנז, באגרה, וזה, הוא היה המוסמך. חוקר יהודי צדיק, באמת יהודי צדיק מיוחד במינו, באמת מיוחד במינו, נפטר בגיל מופלג, מאוד מיוחד, בני ברקי, יהודי צנוע, אבל הוא היה המומחה, כשמישהו רצה לדעת מה מנהגי אגרה, זה היה הוא. מה מנהגי אשכנז? כולם ידעו, הרב שריה דיבליאצקי יודע. לכן הוא מופיע בהרבה מאוד נוסחים בסידורים, תמיד היה מגיע של סידורים. הוא כותב פה מה זה רוח הקודש,
של איך זה עבד אצל הבית יוסף, ואני חושב שזה מסביר מצוין איך זה עבד באורים ותומים, וזה מסביר כמעט כל המקרים. הוא אומר כך, היוצא מדברי גאון ישראל רבנו רב חיים מוולוז'ין, הוא אומר ככה, הדברים שנאמרו על ידי המגיד הקדוש לבית יוסף, הם נאמרו, עכשיו תראו את המילים, הם נאמרו, בהתאם, אתה שומע מבחוץ, אבל הם נאמרו בהתאם להלך רוחו, דרישותיו הרוחניים וכיסופיו הרוחניים הפנימיים בעמקי רוחו ונפשו, שבכדי שיוכל להוציאן לפועל ולהעלותם על שדה עבודתו, באופן קבוע ומסודר, על זה באה לו עזרתו מקודש, בדמות דיבור, עזרה ותוכחה מהמגיד. כלומר, יש כאן איזה רוח הקודש שמדברת איתו מבחוץ, אבל איך היא מדברת איתו מבחוץ? בהתאם להלך רוחו, דרישותיו הרוחניים וכיסופיו הרוחניים הפנימיים. כלומר, זה מתקשר איתך בדרך שאתה רוצה להוציא את הרוחניות שלך החוצה, זה הצורה שזה מתקשר איתך. זה היה אורים ותומים. כלומר, למה זה היה מונח על לב אהרון? כי הקדוש ברוך הוא דיבר עם בני ישראל על פי רצונם. כלומר, כשתשוקתם ציפתה לתשובה, התשובה הגיעה בהתאם לתשוקות הפנימיות שלהם. וזה מסביר את כל המקרים האלה, כן, שבתנך, עכשיו נעבור מקרה, אפשר לראות את זה בצורה מאוד בולטת, אבל אני חושב שזו ההגדרה הכי טובה לרוח הקודש אומנם, למגיד, אבל אני חושב שגם באורים ותומים זה עבד בצורה הזו. זאת הייתה כנראה דרך התקשורת. טוב, יישר כוח. אני חייב לו כמה דקות. כמו פעם הקודמת, לאחר כמה דקות. מה זה? מה לעשות? אי אפשר לתפוס. 100%, בסדר גמור.